אהלן. שלום, שמעתי שאתה לא יודע אם היקום תמיד היה. נכון. אני רוצה להביא לך טענה שאומרת שאם היה עבר אינסופי ליקום, אני אז... מפריך את זה, אני מפריך את זה בשתי דרכים שונות, אתה מוכן? רק לטובת הצופים החדשים, נגיד את הטענה... הטענה היא שאם היה עבר אינסופי אי אפשר להגיע להווה, הנה, מיציתי. בדיוק, בדיוק. אני לא יודע אם הבנתם את הטענה, אבל אין סוף לעבר. אתה יודע מה זה אין סוף לעבר? מה זה אומר שאין סוף לעבר? תחשבו שנייה אחת. אין לו סוף, אז זה תמיד תהיה בעבר, כי אין לו סוף. זה הכל. אז כאילו מבחינה מילולית אפילו, זה לא מסתדר. אין סוף לעבר. הוא רוצה להוכיח שיכול להיות אין סוף בעבר, אבל זה עדיין תגיע להווה. בוא נראה את הטענה שלו. יאללה, לטענה. אני אביא לך שתי דוגמאות שמראות למה זה כן אפשרי, סבבה? אוקיי. ציר המספרים, אתה מכיר? ציר המספרים, כן. כן, אתה מסכים איתי שהוא אינסופי לכיוון המספרים החיוביים ואינסופי לכיוון המספרים השליליים? כן. מעולה. בדיעבד אני לא מסכים איתו שיש אינסוף למספרים בציר, ציר מספרים אינסופי. למה אני לא מסכים איתו? כי פיזית אי אפשר לצייר ציר כזה שהוא אינסופי. גם אם תצייר אותו כל החיים, אתה לא תגיע לסוף שלו. אין לו סוף. למה זה אין לו סוף? אתה בחיים לא יכול לצייר ציר כזה. לכן גם מבחינה רעיונית אני לא מוכן לקבל את הרעיון של ציר מספרים אינסופי. זה לא בא בחשבון, זה לא אפשרי, זה לא מציאותי, וזה שאני לא יכול לעמוד על מספר מסוים ולהגיד זה המספר האחרון של הציר הזה, זה לא אומר שזה אינסופי. זה מה זה אינסוף? כל מספר שתגיד עדיין יהיה מספר יותר גדול. אין לזה סוף. זאת אומרת שפיזית זה לא מציאותי להתייחס לרעיון הזה. זה נחמד לדבר על זה במילים, אבל זה לא מציאותי. אז אני חוזר בי, אבל בוא נראה את הסרטון שבו כאילו כן הסכמתי איתו. בוא נראה לאן הוא הולך. נגיד שיש ציר אינסופי. נגיד שיש דבר כזה ציר אינסופי של מספרים. בואו נראה את הכיוון חשיבה שלו. עכשיו, אם נטשטש את המספרים, כך שאנחנו לא יודעים מה שלילי ומה חיובי, ועכשיו לא יודעים איזה מספר זה איזה, סבבה? אני עושה את זה כדי לבטל את הטענה שהוא מתחיל מ-0, בסדר? יש לנו עכשיו ציר אינסופי לשתי הכיוונים, מסכים? ציר, השאלה אם אתה מדבר איתי על משהו רעיוני או משהו מציאותי. רעיוני. אחרי זה נגיע למציאותי. אוקיי. אוקיי. אתה מסכים איתי שיש עכשיו ציר מספרים אינסופי לשתי, שהולך לשתי הכיוונים, ציר אחד? חייב להיות לו נקודת אפס. לא, אני עכשיו מטשטש את כל המספרים, אתה לא יודע איפה זה אפס. במציאות אי אפשר לטשטש את זה, זה לא מעניין. אמרנו שזה רעיוני, נכון? אז למה לעסוק בזה אם זה לא מציאותי? בגלל שזה מראה שזה אפשר, אני רוצה לראות לך שזה אפשר לי גם רעיוני וגם פיזי. אז בוא תלך איתי ישר על הפיזי. לא, לא רוצה, אני רוצה להתחיל ברעיוני דווקא. אוקיי, אני לא יודע אם אני יכול לטשטש את האפס ברעיוני אפילו. אתה יכול לצייר ציר מספרים שמתחיל מ-0 ויש אינסוף פלוס, אינסוף מינוס? כן. עכשיו תמחק למספרים, עכשיו שחרק את הקווים. הנה, עשית את זה. אוקיי. מעולה. זה כאילו שיש לי רק פלוסים. אתה לא יודע אם זה פלוס או מינוס, אתה תשלש את הכל. הבנתי, אוקיי. אוקיי. עכשיו, אם ניקח נקודה, לא משנה איפה על הציר, וניקח נקודה אחרת, לא משנה איפה היא על הציר, אפשר להגיע בין שתי הנקודות האלה. בקיצור, מה שהוא מנסה להגיד פה בעצם, אם אני מבין אותו נכון, זה שהוא רוצה להגיד שיכול להיות אין סוף לעבר. אוקיי? לפני נקודת ההתחלה יכול להיות אינסוף, אחרי נקודת ההתחלה יכול להיות אינסוף. מה הבעיה בגישה הזאת? יש בעיה רצינית אחת שהיא לא מתאימה למציאות שלנו, והיא שבמציאות שלנו אין מינוס, אין ציר של מינוס. אז מה שאתה אומר לי שיכול להיות אינסוף לפלוס ואינסוף למינוס, זה היה נכון באופן רעיוני שהוא לא מציאותי. לדבר סתם על רעיונות שהם לא מציאותיים, זה לא מועיל לאף אחד. אין מינוס במציאות. ולכן כל האזור הזה של המינוס לא קיים, וגם אם לא יש נתות, אני אראה נקודת התחלה שהיא 0, כי אין לפניה נקודות. אני יודע שזה ההתחלה. ולכן מוכרח להיות נקודת התחלה, גם במקרה שאתה מוחק את כל המספרים בציר הזה, כי פשוט מאוד אין מינוס. במציאות שלנו אין מינוס, אני חייב להתחיל מפלוס, או מ-0. נקודת 0, כלום, שממנו ממשיך משהו. אז בואו נתקדם הלאה. אגב, הזמן רץ רק קדימה, אז אם זה ציר זמן... אנחנו לא יודעים את זה, חוקי הפיזיקה הם סימטריים, זאת אומרת שהם עובדים גם אם ציר הזמן לא עובר אחורה. זה שהוא סימטרי, סימטרי זה בצורות. החצי הזה, פחות או יותר סימטרי יותר זה, וגם זה לא מדויק. אם תסתכלו טוב טוב, אתם תראו שהאזור הזה לא דומה בדיוק בדיוק לאזור הזה. כאן יכול להיות לי נקודת חן, כאן לא. זאת אומרת שגם העניין הסימטרי הזה הוא רק בערך, הוא לא בדיוק, אין סימטריות מוחלטת. זה דבר ראשון, ודבר שני, סימטריה זה בצורות, ואנחנו מדברים על זמן, משך זמן, כמה זמן לוקח לדברים להתרחש. משך זמן, זה לא קשור לסימטריות בשום צורה, זה לא אומר שאפשר גם לרוץ אחורה. אתם מבינים? זה מיותר לעסוק בזה. בואו נמשיך לנקודה הבאה שלו. עכשיו, זה רעיוני. עכשיו נלך לפיזי, ועכשיו אני מוכיח לך שזה אפשרי לעבור אינסוף, על ידי פרדוקס זנון. מוכן? אוקיי. אוקיי. יש מישהו שרוצה לרוץ 100 מטר, אוקיי? בשביל לרוץ 100 מטר, הוא צריך קודם כל לרוץ 50 מטר, נכון? כן, ואז אתה אומר שאתה מחלק את זה כל פעם בחצי, בחצי, בחצי. ואני אומר שאפשר לחלק את כל המרחקים האלה בחצי כל הזמן ואין מה שיעצור אותך. אתה יכול להמשיך לחלק ולחלק ולחלק.
אוקיי, על מה התגובה שלי לעניין שלו? קודם כל צריך להבין שהוא מדבר על מרחק. אתה יכול לחלק מרחק ועוד מרחק ועוד מרחק בחצי. אני מדבר על זמן. זמן זה לא מרחק. ולכן אתה לא יכול לעשות גזירה שווה מפה לפה. אוקיי? דבר שני שיש פה בעיה. המציאות שלנו מוגבלת בנפח. אוקיי? אנחנו ננסה לחלק אטום. בסוף תקבל פצצת אטום, משהו שלא ניתן לחלק אותו יותר, אוקיי? יש גבול גם לחלוקה. זאת אומרת שכדי לבדוק רעיון שהוא מציאותי, צריך לעשות אותו בפועל. אם אתה לא מצליח לעשות אותו בפועל, זה משהו לא מציאותי. אז רעיונית אתה יכול להגיד, הנה זה גודל של אטום, אני מחלק אותו לשתיים. להגיד את זה ברעיון אתה יכול. תנסה את זה במציאות, אתה תראה שאתה לא יכול, כי המציאות היא זו שקובעת. אם תנסה לחלק אטום, אתה תקבל פצצת אטום, משהו שאי אפשר לחלק אותו יותר. זאת אומרת שהמציאות קובעת שלא ניתן לחלק עד אינסוף. אתה מבין את העניין? צריך לבדוק את הדבר בפועל במציאות כדי לבדוק שהוא אכן מציאותי, שהוא אכן אמיתי, שהוא אכן נכון. אז הבנו למה זה בעיה? ובעיה שלישית ואחרונה, למה יש בעיה באנלוגיה שלו? ההגדרה של יחידת זמן זה שאתה ממתין משך זמן מסוים. למשל שנייה, אתה ממתין שנייה ומגיע לשנייה הבאה. אוקיי? כשאתה רואה סרטון וידאו, הוא בנוי ממהירות של 24 תמונות בשנייה. מה זה אומר? אתה לוקח שנייה, מחלק אותה ל-24, זה פרק זמן מאוד קצר. והפרק זמן הקצר הזה, זה המשך זמן שכל תמונה מוצגת בו. בין תמונה לתמונה, אין תמונות נוספות. זאת אומרת, זה לא שאתה יכול לחלק לאינסוף, בסוף אתה תגע לרגע שהוא הכי קצר, המשך זמן הכי קצר שכל המציאות מורכבת מאותו משך זמן, שאם אתה תחלק אותו, אתה תישאר באותו רגע. מדובר במשך זמן, כן? תבינו על מה אני מדבר, שימו לב שכשאני מזיז פה את העכבר, הסרטון נראה שהוא רץ, נכון? ואם אני מקרב את זה ממש עד הסוף, אז שימו לב מה קורה. כל המרחק הזה שאני מזיז את העכבר לא עושה שום שינוי. רק כשאני עובר מפה לפה, אתם רואים? רק המעבר הזה משנה את התמונה, מהתמונה הזאת לתמונה הזאת. מה אני מנסה להגיד לכם? אני מנסה להסביר לכם שהשנייה, הרגע הזה פה בתמונה, כל הריבוע הזה שאתם רואים אותו פה כרגע אחד, אם אני אחלק אותו לעוד חלקים, אני אשאר באותו רגע. תסתכלו, אני אחלק אותו פה, אני באותו רגע. מחלק אותו פה, זה אותו רגע. מחלק אותו פה, זה אותו רגע. זאת אומרת שמדובר במשך זמן מינימלי, שאם אתה מחלק אותו, אתה נשאר באותו רגע. עד שאתה עובר לרגע הבא, מחלק פה, מחלק פה, מחלק פה, נשאר באותו רגע. הבנתם? ועכשיו אני מקווה שיותר ברור לכם מה התכוונתי שיש רגע מינימלי, משך זמן מינימלי, שלא שייך לחלק אותו יותר. אם תחלק אותו, אתה תישאר באותו רגע. ואז ראיתי מישהו שאומר, כן, בין 2 ל-1 בשנתות, אתה יכול לחלק את האינסוף. 2 חלקי 2 וחצי, חלקי 2 לרבע, חלקי 2 ל-60 מינית. חלקי 2, זה 1 חלקי 16 וככה וכן הלאה וכן הלאה, להמשיך לחלק עד אינסוף. מה זה אינסוף? אין לזה סוף. אתה יודע שאם תנסה לבדוק את זה במציאות, האם זה אפשרי לחלק במציאות או שזה רק רעיוני? כן, אם אתה יכול לחלק את זה לאינסוף, בוא תחלק את זה לאינסוף. איך תרשום 0.00000000000, כמה אפסים שתרשום זה לא יהיה אינסוף. זאת אומרת, אם פיזית במציאות אי אפשר לעשות את זה, אתה לא יכול לרשום לי תוצאה שעם כל כך הרבה אפסים עד שתגיד לי שזה אינסוף אפסים, סימן שפיזית אי אפשר לעשות את זה. אתה יכול להגיד לי רעיונית, אינסוף, כל מספר שתגיד לי אני אגיד לך מספר יותר גדול, אבל בפועל לרשום תוצאה שהיא אינסוף אתה לא יכול, סימן שאתה לא יכול לחלק. אתה לא יכול לחלק בפועל לאינסוף. מקווה שהבנתם, מבחן התוצאה. אם אתה לא יכול בפועל לחלק באינסוף, לרשום אינסוף אפסים, סימן שזה לא מציאותי. עד כאן, לא נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.